הנה כלי שיעזור לכם לספר את הסיפור של הסטארט-אפ שלכם, של המוצר שלכם, בצורה פשוטה, ברורה, כמעט ויזואלית, באופן שבו הקהל שלכם ירגיש ממש את השינוי שהוא הולך לעבור בזכות המוצר. זה נקרא מודל הגשר. דמיינו גשר מעל נהר. בצדו האחד של הגשר זה הפיין, זה הבעיה שבאתי לפתור. בצד השני האימפקט, המציאות המיוחלת אחרי השימוש במוצר, ובאמצע הגשר, הפרודקט. פיין, פרודקט, אימפקט. עכשיו בואו נסביר. כשאתם מדברים על הפיין, קודם כל תגדירו בצורה מאוד מדויקת של מי הבעיה שבאתם לפתור. אחר כך תהפכו אותה למוחשית, לכזו שאני יכול לדמיין. איך הופכים את הפיין למוחשי? שתי דרכים. דרך אחת, דרך שימוש בנתונים, בדאטה, מספרים שמבהירים למה הבעיה הזו בעייתית. דרך אחרת, רגשית יותר, סיפורית יותר, נקרא לזה לצורך העניין אילנה דיין. אם אי פעם ראיתם ראיון של אילנה דיין, אתם מכירים את השנייה הזו, שבה היא אומרת למרואיין, קח אותי לרגע. נכון? מה זה קח אותי לרגע? קח אותי לרגע שבו הבנת שאתה לא מבין שום דבר. קחי אותי לרגע שבו החלטת לצאת לדרך חדשה. אז כשאתם מדברים על הכאב, קחו אותי לרגע. תתארו רגע ספציפי, מוחשי, מפורט, של המשבר, של הקושי, של האתגר שנמצא בחיי המשתמש שלכם. אחלה, ביססנו את הפיין, עוברים לקצה השני, שם זה האימפקט, הארץ המובטחת, החלום. דמיינו עולם שבו. כשאתם מדברים על האימפקט, אחד, תעשו אותו מבטיח, אבל לא מבטיח מדי. אל תנפחו בועות שאחרי זה יתפוצצו לכם בפנים. שתיים, תהפכו גם אותו למוחשי. איך הופכים את האימפקט למוחשי? בדיוק באותה הדרך. משתמשים בנתונים, לרוב הם יהיו נתונים יחסיים מהמקום שבו היינו עם הפיין. צמצמנו את, הכפלנו את, קיצרנו את, כדי שאני ארגיש בבטן את השינוי, וגם כאן תשתמשו ברגעים. פה אני ממליץ על רגעי מראה. קחו את אותו רגע, אבל תראו את המהפך. אם כאן הייתה חוויה מתסכלת, כאן היא נורא פשוטה. אם כאן משהו לקח המון זמן, פה זה בשנייה. אם כאן לא היו לי מספיק אפשרויות בחירה, פתאום כאן, במוצר החדש, המון אופציות. אז יש לי פיין, ויש לי אימפקט, יש לי מציאות, ויש לי חלום. הבעיה היא שיש לי גאפ ביניהם, יש לי פער. כאן אתם נכנסים לתמונה, עם הגשר, עם המוצר. פיין, פרודקט, שיקח אותי לאימפקט. כשאתם מתארים את הגשר, צריך לזכור 3 דברים. 1, גם הוא צריך להיות מוחשי וברור. זה נשמע מובן מאליו, זה לא מובן מאליו, אני אומר את זה כי בשנים האחרונות עבדתי עם מאות סטארט-אפים, והרבה מהם נוטים לדלג מהר מדי על השלב הזה. הם מדברים מעולה על הפיין, כי שם באמת כואב להם, הם מבטיחים פנטסטי את האימפקט, אבל אז בגשר הם עושים איזה ויש מהיר, ולנו יש מוצר שיפתור את זה, AI, Machine Learning, משהו כזה. לא, תעצרו שם. תפתחו את מכסה המנוע, תסבירו קצת איך הטכנולוגיה עובדת, תסבירו מה מבדל אתכם מהמתחרים, למה זה הפתרון הנכון ביותר לבעיה הזו. אז 1, לא לדלג מהר על הגשר. 2, קנה המידה, הסקייל של הפיין, צריך להיות באותו סקייל של הפרודקט. אל תנפחו קטסטרופות רק כדי ליצור תחושה של דרמה, אם המוצר שלכם הוא איזה צ'יקמוק קטן שפותר מאית מזה. כי זה סתם מייצר תסכול. זאת אומרת, אל תדברו בפיין על התחממות גלובלית, אם המוצר שלכם זה איזה לומדה נחמדה לבתי ספר יסודיים שמלמדת מה זה החור באוזון. ציפיתי שתפתרו משהו ענק, פתרתם משהו נחמד אבל קטן בהרבה. במקום לייצר סיפוק זה מייצר תסכול. כלומר, מגדירים את הפיין אחרי שאתם יודעים מה הפרודקט שלכם. וחוק שלישי, לגבי השימוש בגשר, כשאתם חוצים אותו סיפורית, נרטיבית, יש כמה אפשרויות. אפשר ללכת על גרסה הקלאסית, פיין, ואז פרודקט, ואז אימפקט, זו הבעיה. אנחנו מציעים לפתור אותה ככה, וכך תיראה מציאות חייכם בעתיד. אפשר גם הפוך. אפשר להתחיל עם האימפקט. קודם כל למכור את החלום. דמיינו עולם שבו. למכור לי את המציאות כמו שאני מייחל אליה. אבל אז לחזור לפיין, ולהגיד אני יודע, היום זה נראה מדע בדיוני, המציאות שלכם נראית אחרת לגמרי, נתונים, רגעים שמבהירים את הבעיה, אבל אז להגיד, אבל זה לא חייב להיות מדע בדיוני. זה לא חייב להיות רחוק. עם המוצר שאני רוצה להציג לכם היום, זאת ממש יכולה להיות המציאות שלכם חודש-חודשיים מעכשיו. זאת אומרת, אפשר פיין, פרודקט, אימפקט, אפשר אימפקט, אבל אנחנו בפיין, ולכן פרודקט, ולפעמים, אם זה מוצר שקל להסביר מה הוא עושה, אפשר להתחיל ישר מהפרודקט. נניח, אם הייתי מציג לכם היום רובוט, שגם מקפל את הכביסה, וגם מפזר אותה בארונות. לא צריך לדבר על הפיין, לא צריך לדבר על האימפקט, זה נורא ברור מה הדבר הזה עושה. בקיצור, פיין, פרודקט, אימפקט, מודל הגשר הזה, מאפשר לכם לספר סיפור שהוא לא רק סיפור של אינפורמציה,
אלא סיפור של טרנספורמציה, של השינוי שאותו אתם מייצרים. אז מה אני מציע לעשות? שבו בחבורה שלכם ותבנו כמה גרסאות של הגשר. וריאציות שונות, פעם תתחילו בפיין, פעם באימפקט, פעם תבססו את זה על רגעים, פעם על נתונים, פעם גם וגם, פעם ברמת המקרו של התופעה הגדולה, פעם ברמת המיקרו של המשתמש האחד. ועכשיו כשיש לכם גרסאות שונות של הגשר שאתם יודעים איך לחצות, כשאתם יושבים מול משקיע או משקיעה, מול שותפים אסטרטגיים, מול לקוחות פוטנציאליים, מול חברי צוות שאתם מנסים לגייס, תבחרו את הגרסה הנכונה של הגשר, שתיתן להם תחושה מהותית לגבי השינוי שאתם עושים בעולם. כי במובן הזה כמעט כל סטארט-אפ בשיאו הוא לא רק סיפור של אינפורמציה, אלא כמו שאמרתי, סיפור של טרנספורמציה. שיהיה בהצלחה.